גם בידיים של ליה. ליה סוגרת את הידיים על החבלים מצוין. עכשיו ליה, תקשיבי. את יודעת, החבלים האלה לפעמים בורחים קצת כמו תולעים כאלה. לשמור אותם טוב, שלא יברחו לשום מקום, בסדר? בינתיים אני אלמד את הילדים את מילות הקסם שלנו, אוקיי? אבל את שומרת על החבלים שלא יברחו. תראי, יש כאן אחד מנסה לברוח, לשמור עליו חזק. ילדים, מילות הקסם. לי קוראים ליליפוט, ומילות הקסם שלנו אין כאלה. אני אומרת פעם אחת, אתם חוזרים אחריי. ליליפוט! חזק, לא יצא כלום בסוף. ליליפוט! בליליפוט! גליליפוט! מצוין. אז עכשיו אנחנו הולכים, אני מכה עם השרביט, את עושה פוך חזק על... תשמרי, הם יברחו. את עושה פוך חזק על הידיים, בסדר? כל פעם שאנחנו אומרים מילת קסם את עושה פוך חזק. יש לך אוויר? הרבה אוויר? מצוין. מוכנים? אתם חוזרים אחריי. ליליפוט! בליליפוט! גליליפוט! מצוין. בואו נראה מה יש למחבלים. לשמור, את שומרת כל הזמן. כמה חבלים היו לי? 3. 4. 1. מה זה? מה עשית לי לחבל? ככה הוא היה? רגע, זה אחד. הנה יש עוד, רגע, בואו נראה, יש עוד. תשמרי, תסגרי ידיים. תשמרי, טוב. תשמרי פה. תחזיקי. חזק. זה תחתית. נכון, זה תחתית. וזה דבק. 2. רגע, תחזיקי. להתפרק. בוא תראי, עושה קוסמוס. רגע, יש כאן עוד חבל, החבל השלישי. ככה החבלים שלי היו? איפה מחיאות הכפיים שלכם לליה?